כן, חייב את הגאולה. רפואת אלחנן בן... רפואת אלחנן בן... בן אחד. טוב, הגמרא... טוב, הגמרא במסכת בבא קמא, צדיק ב' עמוד ב' אומרת את הפסוק, את הפתגם, בור ששתית ממנו מים, אל תזרוק בו אבן. והגמרא מקשרת את המאמר הזה על הפסוק, לא תתאב מצרי כי גר היית בארצו. אף על פי שמצרים שעבדו את עם ישראל, רצחו אותם, פרעה היה רוחץ בדמיהם של התינוקות, ובכל אופן מה התורה מצווה אותנו? לא לתאב מצרי. למה? הכרת הטוב, אתה חייב להכיר להם טובה, כי בכל אופן בזמן הרעב הם שימשו לכם להכנסת אורחים, צריכים להכיר להם טובה ואסור לכם לתאב אותם. אז המדרש בפרשת השבוע, פרשת מטות על מלחמת מדיין, גם משתמש בפתגם הזה, בור ששתית ממנו מים אל תזרוק בו אבן. והמדרש אומר את זה על מלחמת מדיין, שבמלחמת מדיין הקדוש ברוך הוא ציווה את משה לצאת להילחם במדיין. מה עושה משה? שולח את פנחס. למה הוא עצמו לא נלחם במדיין? כי בור ששתית ממנו מים אל תזרוק בו אבן, הוא גדל במדיין, הוא לא יכול להילחם נגדם עכשיו. אז מזה אנחנו לומדים את הנושא של הכרת הטוב. ומה העניין של המהות של הכרת הטוב? אז בספרי המוסר כתוב שאדם צריך להכיר טובה לכל מי שהיטיב עמו, לא משנה אם זה בן אדם, אם זה בעל חיים, אם זה צומח, דומם, כל דבר שהיטיב עמך, כי זה עבורך, זה עבור המידות שלך. כשאתה לא תהיה בעל מידות רעות, אתה צריך להכיר לטובה למי שהיטיב עמך. ולכן משה רבנו לא יקע לא את היאור ולא את האפר, המים הצילו אותו, האפר הציל אותו עם המצרי, אז הוא צריך להכיר להם טובה. אתה צריך להכיר טובה לכל מי שהיטיב עמך. היה הגאון רבי יהודה זאב סגל עליו השלום, ראש ישיבת מנג'סטר, והוא בא, כזכן המצוות, בא עם מנחה של יום חול, בא מדליק נר לעילוי נשמת. כן, לעילוי נשמת מי? אז הוא אומר להם, בעל מסורת השס, בגמרא בצד יש מסורת השס, הוא מציין לך את המקורות לכל מאמר ומאמר. הרב פיק, נכון. בועז שלום פיק. אז הוא מדליק נר לעינוי נשמתו. אמרו לו, זה סבא שלך? זה קרוב משפחה שלך? אומר לו, שאני לומד סוגיה ואני לא מבין את הסוגיה, מה אני עושה? אני מסתכל במסורת השס, איפה מציינת הגמרא ממקום אחר, ודברי תורה עניים במקום אחד, עשירים במקום אחר, אני יודע איפה להסתכל, אז אני צריך להכיר לו טובה. אז איך הוא מכיר לו טובה? הוא מדליק נר לעילוי נשמתו. אותו בעל מסורת השס לא חשב עליו, הוא לא חשב להיטיב לו, הוא חשב על חיבור שהוא מחבר, אבל אני נהניתי מזה, מה אני צריך לעשות? להכיר טובה למי שהיטיב עמי. אבל המקובל האלוקי, רבי משה דוד ואלי עליו השלום, הוא היה תלמידו של הרמח"ל, היה באיטליה. אז יש לו ספר שנקרא משמרת המלך, ושם הוא כותב שכל דבר ודבר יש לו מלאך בשמיים. כל עשב ועשב יש לו מלאך שמכיר אותו ואומר לו, גדל. זה לא רק עשב, זה גם בעל חיים, זה גם אבן דומם, כל דבר יש לו מלאך בשמיים שמגדל אותו. וממילא, אם אתה לא מכיר טובה לצומח, לדומם, לבעל חיים שהיטיב איתך, מי פוגע בך? המלאך שלמעלה שכנגד זה. אתה נהנית מהקיר הזה. למה אתה לא מכיר טובה לקיר הזה? אז המלאך שכנגד אותו קיר, עכשיו פוגע באותו אדם שלא הכיר טובה. אז מה? בוא נגיד למשל, בן אדם יש לו, רב חיים קניאבסקי שליטה, עשו לו שיפוץ בדירה. אז היה את המקום שבו החגב, שהוא חיבר את הספר קרני חגבים, אז הגיע החגב לביתו, נכון? אז שיפצו, הוא אמר להם, את הקיר הזה אתם לא מורידים. למה? זכר לנס שנעשה לו שהגיע חגב ל... הוא אמר, כמו שהחידה כותב על המדרגות,
של אותה אישה שסתתה וירחה בתנה צבא וירחה נפלה, אז החידה אמר להשאיר את המדרגות האלה, אותו דבר. מה קורה בן אדם עושה קבע, והוא אין לו הכרה דתו, מה קורה? אוי, אז המלאך של אותו אדם ינקום בו, אל תדאג. אז תתפייע שהמלאך יחזיר אותו בתשובה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. אמן. רגע, רגע, נכון, היה חינמי. אין החינמי, נכון. אז היה הרב גוסטמן זצ"ל, היה לו, היה פה ראש ישיבה ברחביה, והיה לו בישיבה גינה, היה מטפל בצמחים, מתעסק בהם, משקיע אותם, הוא עצמו היה מטפל בצמחים. אז חשבו התלמידים שזה תרפיה של הראש ישיבה, שהוא הובי יש לו להתעסק בצמחים. אבל יום אחד הוא אמר, הוא היה בווילנה, הוא היה דיין בווילנה אצל רב חיים מויזר. הוא היה דיין בבית הדין שלו. ויום אחד רב חיים מויזר הולך איתו בחוץ עם איזה דין תורה קשה שהיה, והם דנים בו, והם לא שמו לב, יצאו מחוץ לעיר. לפתע הם הגיעו לאיזה יער, מלא מלא צמחים, והרב חיים מויזר מתחיל להגיד, אתה רואה את הצמח הזה? זה צמח רעיל שלא תעיז לאכול אותו. והצמח הזה הוא אכיל, אתה יכול לאכול אותו. והתחיל, מתחיל להסביר לו בצמחים, והוא לא מבין מה לי ולבוטניקה, מה לי ולתורת הצמחים, עכשיו אתה מתחיל להסביר לי כל צמח וצמח מהו. אבל שפרצה מלחמת עולם השנייה, והוא ברח ליערות, לא עלינו, נרצח בנו לנגד עיניו, ילד בן שש, והוא ברח ליערות, ואז לא היה לו מה לאכול. הוא התחיל להשתמש בצמחים. זה הרב אמר לי שאפשר לאכול, זה הרב אמר לי שאסור לאכול, ובזכות זה הוא ניצל. אחרי המלחמה הוא הגיע לארצות הברית, אחרי זה לארץ, ואז הוא אמר, אני חייב הכרת הטוב לצמחים. בזמן המלחמה הצמחים האלה הצילו את חיי, אני חייב להם הכרת הטוב. ולכן הוא היה מטפל בצמחים, עד סוף ימיו. בחצר הישיבה הייתה גינה שהרב גוסטמן היה מטפל בצמחים האלה. למה? הכרת הטוב. אפילו הכרת הטוב למה? לצמחים. לכל דבר ודבר בן אדם צריך להכיר טובה. היום זה יום ההילולה של הבבא אלעזר סוטה תגן בעדנו, הלילה. אז הבחורים בישיבה הזכירו לי שיש פסוק שמצאו אחרי הפטירה שלו רמז לפטירה שלו. פסוק פרק למדי, פסוק י' ז'. ואם באבן יד אשר ימות בה יקהו. אז אשר, זה הולך הפוך, כן? ואם באבן יד אשר. הרוצח. הרוצח קראו לו אשר דן, ירצח, נון, זה נשמת בבא אלעזר, בן מאיר, אור וב. זה היה ליל שישי, אם אתם זוכרים. קרמנו יום שישי בבוקר עם הבשורה המרה והנוראה הזאת. כלילה, כמו השנה בדיוק, בבוקר שמענו על זה. אז זה רמוז פה בפסוק, ואם באבן יד אשר, אשר דן ירצח, נשמת בבא אלעזר, בן מאיר, אור וב. זה רמוז פה בפסוק. אז הבבא אלעזר, זכותו תגן בעדנו, הוא היה אומר, בסוף פרשת השבוע יש את הרוצח בשגגה. רוצח בשגגה גולה לעיר מקלט. ועד מתי הוא נמצא בעיר מקלט? עד מותו של הכהן הגדול. אומרת המשנה במכות י' א' עמוד א', שמהסיבה הזאת, עם מותן של כהנים גדולים היו מספקים כסות, מחיה, מזון לרוצחים, כדי שלא יתפללו על בניהם שימותו. שאל הבבא אלעזר זכותו תגן בעדינו, רגע, יש לך רוצח. הסיכוי היחידי שלו לצאת מהעיר מקלט זה מה? זה מותו של הכהן גדול. הוא לא רוצה להשתחרר? הוא לא רוצה לחזור הביתה לילדים שלו? הוא רוצה. אז מה הוא צריך לעשות בשביל לצאת? להתפלל לבורא עולם שהכהן גדול ימות. אבל היא נתנה לו אוכל, היא נתנה לו ביגוד, אז עכשיו הוא יפסיק להתפלל? הוא כבר לא רוצה להשתחרר? אומר הבבא אלעזר, כאן תבין מה זה הכרת הטוב. אם מישהו הכיר לך טובה, גם אם זה נוגד את רצונך, אתה כבר לא יכול להתפלל נגד. אתה כבר לא יכול להתפלל עליו שהוא ימות. אמא שלו הכירה לך טובה, נתנה לך, תכיר לה טובה, אל תתפלל על הבן שלה. זה הכרת הטוב. אז אומר הנביא ישעיה, חזון ישעיה בן אמוץ. אומר לנו הנביא ישעיה, מה הייתה סיבת החורבן?
בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. אומר לנו ישעיה הנביא, אתה יודע מה סיבת החורבן? הגמרא בנדרים דף פ"א אומרת על שלא ברכו בתורה תחילה. בבא מציע דף ל' אומרת הגמרא שהעמידו את הדין על דין תורה. הגמרא בשבת קי"ח אומרת על שחיללו את השבת, על שביזו בתלמידי חכמים. הגמרא ביומא דף ט' אומרת על שנאת חינם. הירושלמי ביומא פרק א' הלכה א' אומר על שלוש עבירות חמורות. מלא מלא סיבות למה נחרב בית המקדש. בא הנביא ישעיה ואומר לך, אתה יודע על כולם מה? בנים גידלתי ורוממתי, אני השפעתי על עם ישראל טובה וברכה, והם פשעו בי, הם לא הכירו לי טובה. ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. שור יודע להכיר טובה, חמור יודע להכיר טובה, ואתה לא יודע להכיר טובה? זה סיבת החורבן. אם אנחנו רוצים עכשיו בבין המצרים לזכור את חזרה לבניין בית מקדשנו ותפארתנו, לקבל פני משיח צדקנו, מה צריכים? להכיר טובה לכל אחד ואחד שאיתי מאיתנו, בין אם הוא, גם אם זה אשתי, גם אם זה הילדים שלי. הכי קשה זה להכיר טובה לאישה. למה? היא חייבת לי. היא לא חייבת לך שום דבר. את עשתה לך, תכיר לה טובה. מי זה ילדיך, תכיר להם טובה. מה אומר הרב אברהם? הוא יכול, למה לא? שאלה אם הם ירצו לבוא לשם. זה לא פשוט. הוא יכול, אין בעיה, אבל... כן, לפני שבועיים כמעט, במיאמי, אנשים הלכו לישון, והבית שלהם נהפך להיות הקבר שלהם, השם ירחם. כן? למה בורא עולם עשה את זה? זה שופר עבורנו, זה מסר עבורנו. בורא עולם רוצה להגיד לנו, אתה הולך לישון בלילה, אתה יושן רגוע, שקט, קם בבוקר, וקושי אומר מודה אני לפניך מלכי וקרם שחזרת בי נשמתי. יש אנשים שהלכו לישון ולא קמו. זה לא מובן מאליו שקמת בבוקר והכל בסדר. בית יציב, הכל, גם הוא קורס. אז מתחילים להגיד לך, לא, מהנדסים לפני 4 שנים אמרו ש... אני מכיר בניינים שמהנדסים אמרו לפני 20 שנה שיש לו סכנת... ולא קרה שום דבר. כיסאים כאן כיסא. כן, נו, ופה פתאום קרס הבניין. למה בורא עולם אומר לך, אתה קם בבוקר, החזרתי לך את הנשמה, תודה לי על כך. תגיד תודה, תכיר טובה. אומר היבץ, יש לו סידור שנקרא בית יעקב. ושם הוא אומר במחיי מתים, בברכת מחיי מתים, אתה אומר 5 פעמים מחיי מתים. אתה גיבור לעולם השם, מחיי מתים אתה רב להושיע. מחלקל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים עתיר, עשויים כאמונתו לישני עפר. מי חמוך הבא על גבו תמיד אומר לך, מלך, ממית ומחיה ומצמיח ישועה. ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה השם, מחיי המתים. 5 פעמים מחיי המתים. אומר היבץ, שאתה אומר את הברכה הזאת תכוון. הגמרא בנדרים... גב סמך דלת אומרת, 4 חשובים כמת. אני, מצורע, סומה ומי שאין לו ילדים. ברוך השם, אתה לא מארבעה האלה. הקדוש ברוך הוא יחיה אותך. ונוסף על כך, אתה ישנת בלילה, ישן חשוב כמת. המחזיר נשמות לבגרים מתים, בורא עולם יחזיר לך את הנשמה. תודה לבורא עולם על כך. אתה מכיר לו טובה? אתה מברך ברכת מחיי המתים, אתה מזכיר 5 פעמים מחיי המתים להכיר טובה לבורא עולם, על הבוקר שהתעוררת, על זה שאתה לא עני, לא מצורע, לא עיוור, ולא בגדר מי שאין לו ילדים. אומר האלשיך הקדוש, סוטה תגן בידינו. זה גם, אבל המילה לזה אומר על ממית ומחיה. אומר האלשיך הקדוש בפרשת כי תבוא, מצוות ביקורים. מה זה מצוות ביקורים? בן אדם יש לו עץ משבעת המינים, יש לו עץ תאנים. אז התאנה הראשונה שביקרה מה הוא עושה? קורך עליה גמי ואותה הוא מעלה לירושלים. אז כמה הוא מעלה לירושלים? תאנה אחת, זה ביקורים. יש 80 עצים. 80 עצים, אבל רק התאנה הראשונה זה ביקורים. שכל אחד מהעצים. בסדר, כמה זה יוצא? אין להם שיעור? אין להם שיעור, הפאה בביקורים. אתה אומר, אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה בביקורים. לא. מה? אתה יכול לקחת כמה, אבל מה החובה שלך? מה אתה צריך לתת? הפרי שביקר, את הפרי הראשון. אז זה יוצא צלחת אחת שמביאים.
מעשר שני כמה אתה צריך להביא? מעשר. יש לך שדה 1,000 דונם, כמה אתה צריך להביא? מעשר, זה חתיכת קונטיינר שאתה צריך לעלות לירושלים. אז יש לך אחד שמביא קונטיינר שלם שמעשר שני. השני מביא ביקורים, צלחת אחת עם ביקורים. מה הדין? שאותו שמעלה ביקורים בכל עיר ועיר שהוא מגיע, כל זקניה ושופטיה של העיר צריכים לצאת לקראתו, ומנגנים ושרים לכבודו. לעומת זאת, זה שמעלה מעשר שני, אף אחד לא מתייחס אליו. מה ההבדל? אומר אלשיך הקדוש, מי שמביא ביקורים הוא מכיר טובה, והעולם לא נברא אלא למכירי טובה, והוא קיום כל התורה כולה. אומר הוא אומר רבי יונתן אייבש עצמה, מה זה? אתה קורא וידוי מעשרות, מה זה וידוי מעשרות? כל זה זה הודעה לבורא עולם. רמי עובד אבי, כל זה, אתה מכיר לו טובה עוד מבריאת עם ישראל. אז אומר רבי יונתן אייבש הצביע ערות דבש, הוא אומר, אם אדם יש לו הכרת הטוב, הוא לא יבוא לידי חטא. בורא עולם נתן לך מתנה עיניים. אתה ברוך השם רואה. אתה מסוגל עם העיניים, עם מתנה שבורא עולם נתן לך, ללכת ולהסתכל על דברים אסורים. בורא עולם נתן לך פה, אתה יכול לדבר. אם אתה מכיר טובה לבורא עולם, איך אתה יכול לנבל את הפה? אומר יערות דבש, מישהו מכיר טובה, לא במהרה הוא חוטא, הוא לא יבוא לידי חטא. יש את הקליפה הכי טמאה, יש קליפת שור, יש קליפת חמור, יש קליפת חזיר. הקליפה הכי טמאה, קליפת כלב. יש קליפת עורב, יש הרבה קליפות. אבל הזוהר הקדוש פרשת יתרו אומר, הקליפה הכי טמאה זו קליפת כלב. לכן עמלק נמשל למה? לכלב. הגמרא בביצה דף כ"ף עמוד ב' אומרת, האזין שבחיות זה כלב. כלבין חציפין קורא להם הזוהר הקדוש. יש בראשית חוכמה, ספר מוסר ראשית חוכמה, אז יש בסוף, איך זה נקרא? לא זוכר זה נקרא שם, פעם ראיתי את זה לפני הרבה שנים. בסוף יש שם דברי מוסר. אז שם הוא כותב, זה מקובל קדמון, שמי שנוגע בכלב, ואחר כך לא נוטל ידיים, אין תפילתו מתקבלת 40 יום. כלב יש בו קליפה מאוד מאוד טמאה. ובכל אופן, כמה שהוא טמא וכמה שהוא משוקץ, אומרת הגמרא, מסכת אוריות י' ג' עמוד א', כלב מכיר את קונו. הוא מכיר את בעליו, יש לו הכרת הטוב. אומר המהרש"א מסכת סנהדרין דף צדיק זין, שכלב זה נוטריקון, כולו לב. יש לו לב לאדוניו, הוא מכיר טובה לאדונו. הבן יהוידע שם, מספר במסכת אוריות, היה המלך הנריך בצרפת. הוא קורא לו הנריך מלך צרפת. אבל לפי מה שהוא מספר שם, זה הנרי. הנרי המלך הרביעי, רצחו אותו. הנרי הרביעי. מלך צרפת, רצחו אותו. הוא היה בשנת 1600, משהו כזה. אז הוא מספר הבן איש חי שהוא, הנריך מלך צרפת, לא היה לו שומרי ראש. הוא היה מאוד מאוד חובב כלבים, והשומרי ראש שלו היו 3 כלבים קטנים. הם היו שומרים עליו, והם היו מחליפים משמרות. עכשיו הכלב הזה שומר עליו 8 שעות. אחרי 8 שעות הוא הולך מאיר את הכלב השני, תורך, ההוא הולך לישון, השני גומר את 8 שעות, קורא לכלב השלישי, והם היו מתחלפים כל 8 שעות. 3 הכלבים האלה, הם היו שומרי הראש של המלך הנרי הרביעי, מלך צרפת. יום אחד, הכומר החליט שהוא רוצה לפגוע, לרצוח את המלך הנרי. הגיע עם מכתב שיש לו דבר סוד להגיד למלך צרפת. הכלב ראה, זיהה, שהכומר רוצה לרצוח אותו. התחיל להתנפל ולנבוח ולא לתת לכומר להיכנס. המלך אמר, תוציאו מפה את הכלב, הוא מפריע לנו, תסגרו אותו בחדר השני. סגר את 3 הכלבים שלו בחדר השני, והכלב לא התייאש, המשיך לנבוח ולקפוץ על הדלת. אבל כבר היה מאוחר מדי. כשהוא נסגר בחדר לבד עם הכומר, הכומר רצח את הנרי מלך צרפת. הכלב זיהה מה הכומר רצה לעשות. מספר את זה הבן איש חי, בן יהוידע, אוריות י"ג עמוד א'. והסיפור השני שהוא מספר, על קארל החמישי. קארל החמישי היה קיסר קארל החמישי, הוא היה מלך ספרד, הוא היה נקרא קיסר האימפריה הרומית. הוא היה מלך ספרד גם באותה תקופה 1600.
הוא היה, היה לו שר שקראו לו אויברי. יש חברת מחשבים כזאת, אויברי. השר הזה הלך עם הכלב שלו ליער. אויברי, אני יודע מה. אז השר הזה קוראים לו אויברי, והוא הלך עם הכלב שלו ליער. איזה שר אחר שכינה בו, ניצל את זה שהוא לבד ביער, התנפל עליו ורצח אותו. את השר אויברי. הכלב נשאר ליד האדון שלו, והיה מיילל ומיילל. עד שהוא נהיה רעב, היה הולך לעיר אוכל, וחוזר חזרה לגופה של האדון שלו. ככה, עד שלאט לאט שמו לב, הכלב הזה בא לעיר, אוכל ונעלם. עקבו אחריו, וככה זיהו את הגופה של השר אויברי, וקברו אותו. יום אחד הכלב הולך, והוא מזהה את השר שרצח את השר אויברי. הוא קפץ עליו, נשך אותו, התנפל עליו. באו מהר, תפסו את הכלב והוציאו אותו. אחרי יומיים, עוד הפעם, הוא רואה את השר הזה, הוא מתנפל עליו. באו ואמרו את זה לקארל החמישי, תראה את הכלב הזה. כל הזמן הוא מתנפל על השר הזה. קארל החמישי קרא לשר הזה, אמר לו, תגיד לי, מה הכלב הזה רוצה ממך? אבל אני לא יודע, אין לי שום מושג. אמר לו, קארל, אני רוצה שתעשה מלחמה אחד על אחד נגד הכלב. עשו מלחמה אחד על אחד נגד הכלב, הכלב שיסע אותו. התחיל לחתוך בו מהבשר, עד שאותו שר לא יאכל והודה שהוא זה שרצח את השר אויברי. אומר הבן איש חי, תראו מה זה כלב, כמה הוא נאמן לאדונו. והיה סיפור בתקופת השואה, היה יהודי בהונגריה, קראו לו חיים צבי סלומון. הוא היה בעיר אלמין בהונגריה. וההונגרים, מבחינת השואה, הם גם כן חוו את השואה, אבל הכי פחות. למה הגרמנים, ממך שימם, רק בשנה האחרונה כבשו את הונגריה. ולקחו אותו לאושוויץ. עכשיו, אושוויץ התחלק לשניים. אושוויץ היה בו מחנה השמדה, בירקנאו, והיה את מחנה העבודה. אותו שמו במחנה העבודה, היה עבודת כפייה, כל יום לצאת לעבוד מהבוקר עד הערב. כשנלחמה, נגמרה המלחמה, בנות הברית כבשו, חזר הביתה. היה בטוח שיפגוש את ההורים שלו, את האחים והאחיות. אבל הוא בא ומה הוא רואה? שהוא נשאר היחיד מהמשפחה. הוא יושב ככה בפתח הבית ובוכה שלא נשאר כלום מהמשפחה שלו. לפתע מגיע אליו כלב ומתחיל לילל. הוא מסתכל על הכלב ומזהה, אבא שלו היה עשיר גדול, והיה לו בית מסחר. והיה לו כלב בבית מסחר שאותו הוא שם לשמירה. הכלב הזה זה הכלב של אבא שלו. והכלב מיילל ומנובח בצורה מוזרה. אז הוא מלטף אותו, הוא חושב שהכלב משתתף בצערו, ואז הכלב מתחיל לזוז כזה, מסמן לו, בוא איתי. התחיל ללכת אחריו, הכלב רץ וכל הזמן מסתכל אחורה לראות שהוא בא אחריו. הוא לקח אותו לתוך היער, ובאיזה מקום מסוים הכלב התחיל לחפור. מסמן לו, תתחיל לחפור. הוא לקח את חפירה והתחיל לחפור. חופר מטר, שתי מטר, לא מוצא שום דבר, אז הוא בא לעזוב, והכלב עושה לו, לא, תמשיך. חפר, מצא תיבה, תיבה מנחושת, הוא פותח את התיבה, ספר תורה של אבא שלו. הוא שמח שמחה גדולה, לפחות איזה משהו נשאר לו מאבא שלו. הוא בא ללכת, הכלב עושה לו, לא, תמשיך לחפור. חפר, מצא תיבה נוספת, עם אבנים טובות ומרגליות. אבא שלו, לפני שלקחו אותו למחנה ההשמדה, שם, הכביש שם את הכל. והכלב החזיר לאדוניו את כל העושר הזה, מזה הוא הקים שוב משפחה, התעשר שוב. בזכות מה? הכלב של אבא שלו. אז ה... מה? אמרנו, אמרנו, זה הקליפה הכי טמאה שיכול להיות. אבל הכרת הטוב יש לו. לאדון שלו הכרת הטוב יש לו. אז... שמה? כי הוא שתק, הכרת הטוב זה שתק, הוא לא נבח, מגיע לו הסיגרת הטוב. אומר החפץ חיים שרוצות תגן בעדינו. מי שאין לו הכרת הטוב, הוא יותר גרוע מכלב. הראינו, הכלב, שזה הקליפה הכי טמאה, אבל הכרת הטוב, יש לכלב. אם אתה אין לך הכרת הטוב, אתה יותר גרוע מכלב. בשמיים, המלאכים חבלה, פרצו של כלב. של אמסטף. כל הבעלי חיים יש להם הכרת הטוב. חוץ מהעכבר. אז אין לו מעלה על שאר הבעלי חיים.
אבל הוא הקליפה הכי טמאה, הוא זה שלו. קל בן חציפין, הוא מהזוהר הקדוש. ידע שור קונהו וחמור יבוס בעליו. העכבר והחתול, להם אין לא מכירים את אדוניהם. למה? החתול בגלל שהוא אוכל שיריים של עכבר. והעכבר, דיברנו במוסייף, שהוא עכבר הראשיה. הוא הסמל של האגיוצנטריות. הוא לא מעניין אותו שום דבר רק את עצמו. זה העכבר. אז שאיתו על ידיים. אם הוא לא נותן לידיים, התפילה שלה לא מתקבלת. ויש מלא שהתפילות שלהן לא מתקבלות. מה אתה רוצה? זה הצוטה. מה, אחרי זה באים, למה לא מתקבלו התפילות שלנו? מאשימים את הקדוש ברוך הוא. אל תאשים שום אדם אחר, תאשים רק את עצמך. גם חתול, זה דבר? מה? חתול גם כן? לא, חתול לא כתוב. הוא כתב את זה על כלב. סתם ככה, כל בעל חיים הוא תמת, צריך איתו לידיים אחר כך. מי כותב איזה שארבעים יום מתקבלת? אני לא זוכר, ראשית חוכמה, תביא לי ראשית חוכמה, ואני... בסוף ראשית חוכמה יש שם סיפור... איך זה נקרא, נו? שכחתי את השם של זה, ראיתי את זה לפני הרבה שנים ראיתי. אל תיגע בכלב, אל תגיד לו תיתו, תגיד לו אל תיגע בכלב. איפה יש לך לגעת בכלב? ברמות איפה יש כלבים? זהו, אז ה... הוא עשה את השידוך של סבא וסבתא שלי. אותם תגיעו מעלינו. אומר החוזה מלובלין. אומר החוזה מלובלין, זכותו תגיעו בעדינו בספרו דברי אמת. פרשת עקב. שם הוא אומר, עודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. הוא אומר, מי שיש לו הכרת הטוב, מכיר טובה, עודו להשם כי טוב, אתה אומר תודה רבה בבנו של עולם על הטוב שאתה עושה לי, כי לעולם חסדו. אתה ממשיך לעצמך, עוד חסדים. היטב, היטיב עמך. אם אתה אומר לברור עולם, טוב לי, תודה רבה על מה שאתה מיטיב איתי, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, זה טוב? אני אראה לך מה זה טוב. היטיב עמך יותר. אם אתה אומר לברור עולם, רע לי, קשה לי, אומר ברור עולם, זה רע? בוא אני אראה לך מה זה רע. אומר הפסוק, זכר רב, טובך יביעו. שואל הרבי רבי נמלך מיג'ר זכותו תגן בעדינו, מה זה יביעו? טובך יביעו, מה זה יביעו? מלשון מעיין נובע. אומר זכר רב טובך יביעו. אם אתה מודה על הטוב שבורא העולם עושה לך, אתה גורם שמה? שהיא לנבוע עוד ועוד ועוד טוב, עוד ועוד שפע. מעיין נובע. אם אתה מודה לבורא עולם על הטוב שעשה לך, תחפש את חצי כוס המלאה, ובזה אתה ממשיך לעצמך עוד טוב, עוד ברכה, עוד ישועה. לכן בית המקדש נקרא ההר הטוב הזה והלבנון. הלבנון למה אומרת הגמרא במסכת יום הדף למתת? שמלבין הבנותיהן של ישראל. מה זה ההר הטוב הזה? אומרים הספרים הקדושים, אתה רוצה את בית המקדש? מה אתה צריך להגיד? בית המקדש זה מה? זה טוב. זה טוב עבורנו. יש יצר הרע, אחד מהיצר הרע של הגלות זה שלא רוצים משיח. למה? הבן אדם אומר לך מה? עכשיו טוב לי. מה יהיה שעבור המשיח? אני לא יודע. אני עכשיו יכול לעשות מה שאני רוצה, אף אחד לא רואה מה אני עושה, אף אחד לא קורא לי במצח מה אני עושה. יבוא המשיח, מורח ודעין, יגלה עליי את הכל, אני לא רוצה משיח. יש איזה יצר הרע שאומר לנו שלא כדאי לנו משיח. בא ואומר לך, ההר הטוב הזה, בית המקדש זה הדבר הכי טוב שיכול להיות עבורנו. ולכן אם אנחנו רוצים בית מקדש, אנחנו צריכים להכיר ולדעת שזה הדבר הכי טוב עבורנו. ואם אנחנו נרצה את זה, זה יגיע. אם אנחנו לא נרצה את זה, זה לא יגיע. ולכן רב חיים פלאג'י מביא תנא דבי אליהו מזעזע, כמה גודל הצער יש לקדוש ברוך הוא שהוא רוצה לגאול אותנו, באיזה צער הוא נמצא, שהוא עדיין לא גואל אותנו. אבל מה צריך בשביל שהוא יגאל אותנו? רצון, להכיר טובה לבורא עולם. חכם בן ציון אבא שאול, זכותו תגן בעדינו, היה בדבריה, מתארח אצל איזה יהודי, ובא החבר של היהודי הזה ואמר לו שלבן שלו, לא עלינו, חולה אסתמה, אסתמה קשה, והוא רוצה שחכם בן ציון יברך אותו. אז אותו יהודי, היה לו יד ורגל בתורת הברכות. אתה רוצה שרב יברך אותך, תמיד רחם קניאבסקי שליטה אומר, אנשים באים לבקש ברכה מצדיק,
אז למדנו אצל יצחק אבינו שמה הוא עשה? נתן מתמים. הוא הביא מתמים, ביקש מעשיו, תביא מתמים, אז אני אברך אותך. אומר רב חיים קניבסקי, אתה בא לצדיק שיברך אותך, תן לו איזה משהו. למה? כי אז הצדיק חייב לך הכרת הטוב, ואז הוא יפעל לך ישועה. אז אותו מערך, זה שירח את חכם בן ציון, אמר לאותו יהודי שרוצה ברכה, תביא איזה משהו חכם בן ציון, הוא יהיה חייב לך הכרת הטוב, הוא יברך אותך. מה? אז הוא היה דייג במקצוע. הלך לכנרת, דג בורי, אתה יודע מה זה בורי? ככה טיבל אותו טוב, עשה ככה משהו דלישס, הביא את זה לחכם בן ציון. חכם בן ציון אכל, נהנה, סיים לאכול, שאני אתחיל לשבח, איזה דג משובח, הכל. אמר לו המערך, כבוד הרב, זה היהודי הזה, הוא דג את הדג, והוא בישל אותו, הוא עשה את... תקרא לו, בירך אותו, אומר לו, כבוד הרב, לא עלינו, הבן שלו חולה אסתמה. אמר לו, חס ושלום, אל תגיד עליו חולה, הוא בריא ושלם. צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. אותו ילד עברי נעלמה המחלה ולא הייתה. שהרופאים אמרו שאין סיכוי, שהוא צריך משף לכל החיים שלו. אבל ברכה שחכם בן ציון, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. והכל מה? נובע ממה? מהכרת הטוב שחכם בן ציון הרגיש. כמה אני חייב הכרת הטוב לאותו יהודי. הוא היטיב לי, אני צריך להכיר לו טובה. וככה זה אומר הספר חסידים, שבעולם הבא הצדיקים מרגישים מה זה הכרת הטוב. שם יודעים מה זה המעלה של הכרת הטוב. ולכן בן אדם לומד, אתה לומד גמרא, אתה לומד את התנאים והמוראים, שפתותיהם דובבות בקבר. למדת ספר, שפתותה של אותו צדיק דובבות בקבר. אותו צדיק לא נשאר חייב, הוא חייב להכיר לך טובה, והוא פועל לך ישועות שם בעולם. אומר הרב דסלר זצ"ל, בספרו מכתב מאליהו חלק א', הוא אומר דבר מזעזע. הגמרא במסכת גיטין, דף נ"ו עמוד ב', אומרת שאונקלוס הגר, לפני שהוא התגייר, הוא עשה סיאנס, והוריד שלוש נשמות. את מי? את הדוד שלו טיטוס, את בלעם, ואת ישו. הריד בהתחלה את טיטוס, את דוד שלו, ואז הוא שואל אותו, מי מכובד שם בעולם הבא? אמר לו, עם ישראל. אמר לו, מה אתה אומר, כדאי להתגייר? כדאי להידבק בהם? אמר לו, לא כדאי לך, המצוות שלהם קשה לקיים אותם. תצר להם ותהיה ראש. למה? היו צריה לראש. אתה רוצה להיות ראש? תפגע בעם ישראל. מי שנלחם בעם ישראל נהיה ראש. טוב, הוריד את בלעם, ואז הוא שאל אותו, לפני כן הוא שאל את טיטוס, מה אתה נידון שם בעולם הבא? אמר לו שכל יום ויום סופים אותו, ומפזרים את האפר שלו בשבעה נערות. טוב, אחר כך הם העלה את בלעם, אמר לו, מי חשוב שם בעולם הבא? אמר לו, ישראל. אמר לו, מה אתה אומר, כדאי להתגייר, להידבק בעם ישראל? אמר לו, בלעם, דרוס הרעתם, אל תדרוש לשלומם כל הימים, לא כדאי לך. אמר לו, מה אתה נידון שם בעולם הבא? אמר לו, בשכבת זרע רותחת. אחר כך העלה את ישו, הגמרא מכנה אותו פושע ישראל. למה הגמרא בסוטה דף מ"ז אומרת שהוא כישף והסית והדיח את ישראל? אז הוא שאל אותו, מה? זה סנדרין מ"ג. הסיפור, שם זה סיפור ה... אפילו אמר לי, זה סימן, מ"ג רמזר גדול. אין את זה היום בגמרות, הרב? בחדשים יש. בחדשים? כן, החזירו את זה, כן, החזירו. החזירו את זה בחדשים, עוז והדר, החזירו. אז הוא עכשיו את ישו, הוא שאל אותו מה, מי חשוב שם בעולם הבא? אמר לו, ישראל. אמר לו, מה אתה אומר, להתגייר? אמר לו, כן, תתגייר, כדאי לך. ואז הוא שאל אותו, במה אתה נידון? אמר לו, בצוער רותחת. החפץ חיים, פעם היה בישיבה שלו, יש ספר חפץ חיים חייב ופועלו, שם אחד התלמידים שלו מספר, שהחפץ חיים למד את הגמרא הזאת, אז הוא סיפר שרבינו תם. אמר לתלמידים שלו, אתם רוצים לראות את ישו עם צוער רותחת? אמרו לו, כן. אמר להם, אבל אני מזהיר אתכם. אתם תראו אותו, אבל מי שיצחק עליו יענש. שלא תעיזו לצחוק עליו. הוריד להם אותו והראה להם אותו, איך הוא נידון בצוער רותחת. היה שם תלמיד שלא יכל להתאפק והתחיל לצחוק. אותו תלמיד נענש שעד סוף ימיו יצא מגופו ריח של, של צוער שמרחם. למה? כי הוא צחק אל ישו. אז
שואל הרב דסלר זצ"ל, מה הגמרא פה אומרת? שלושה הוא העלה באור. טיטוס ובילה מה אמרו? אל תתגייר, לא כדאי לך, תעשה צרות לעם ישראל. הגמרא אומר, תראה את ההבדל בין פושע ישראל. ישו שהיה יהודי, אמר לו להתגייר. הרשעים האלה שהיו גוי, אמרו לו לא להתגייר. שואל הרב דסלר, שם בעולם הבא, אתם יודעים את האמת, אתם יודעים שעם ישראל זה הבנים האורבים של הקדוש ברוך הוא. אז איך אתם לא ממליצים לו להתגייר? לא רוצים שיהיה לו טוב? אומר הרב דסלר, מכאן אתה למד. שבעולם הבא, המידות והתכונות שהיה לבן אדם בעולם הזה, ממשיך הלאה בעולם הבא. מי שהיה קנאי בעולם הזה, יהיה קנאי בעולם הבא, שמרחם. הוא אומר, ומי שאין לו הכרת הטוב, ולא מכיר שהקדוש ברוך הוא מיטיב עמו, אין לו עולם הבא. כי מה זה עולם הבא? צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכנה. כל הזמן הקדוש ברוך הוא מיטיב עמך בעולם הבא. אם אתה לא יודע לראות את הטוב שהקדוש ברוך הוא מיטיב עמך פה בעולם הזה, איך תראה איך הוא מיטיב עמך בעולם הבא? והוא אומר, מישהו כפוי טובה, אין לו עולם הבא. לא יוכל להתקן לעולם. לכן, כל עוד שאנחנו חיים, בעדנו הדבר, לעבוד על הנושא הזה בפרט בבין המצרים, להכיר טובה לזולת, להכיר טובה למשפחה שלנו, להכיר טובה לחברים שלנו, להכיר טובה לבעלי חיים צומח ודומם, וממילא נכיר טובה לבורא עולם שזה העיקר, ואז נזכה לקבל את ההר הטוב הזה והלבנון. בכבוד, כבוד הרב. נגיד משהו שלא בשידור, אני כשהייתי בדרכי לפה, זה היה שעה 7:35, אני לא רוצה להגיד את זה ברמקול. הייתי בדרכי לפה ב-7:35, עברתי מרחוב נחמיה עזרא, פגשתי את אחיו שלך מנציונה בשאול, שאני חיפשתי אותו שנה וחצי, חם אברהם. רציתי לשאול אותו, חם אברהם בשאול, רציתי לשאול אותו לפני שבועיים, מי היה המוהל של חם...